אני פונה אליכם היום, חבריי ראשי הארגונים הביטחוניים, אתם, הרצי, שבתאי, רונן, דדי, קטי והכפופים לכם. בימים אלו אתם ממש ממש המחסום האחרון לפני קריסת מדינת ישראל הדמוקרטית היהודית ברוח ערכי מגילת העצמאות. המשבר החוקתי מתקיים מדי יום ביומו בתחומים רבים של הזירה הציבורית בניסיון להחליש כל מוקד כוח במדינה. פגיעה יומיומית חסרת תקדים ברמטכ"ל ובראש השב"כ. אני מציע לכם, במלוא הצניעות, מספר כלים ועקרונות שהם נכונים ולגיטימיים תמיד, אולם בימים אלו עליכם להקפיד עליהם יותר מאשר אי פעם. חובה עליכם לבדוק בשבע עיניים כל הנחיה מהממשלה. בוודאי אם יבואו, ואין לי שום ספק שיבואו, דרישות לעקוב אחר מוחים נגד פעולות הממשלה, או אם יבואו דרישות לחקור יריבים פוליטיים בנסיבות הנוכחיות, עליכם לחשוד במבצעים צבאיים התקפים שהממשלה יוזמת ולבדוק היטב את נחיצותם. אם הגעתם למסקנה שיוזמה כזו נגועה בשיקולים זרים, עליכם להתנגד לכך גם בנפרד וגם יחדיו. אל תסתפקו בהנחיות על פה מהדרג הפוליטי. דרשו לקבל כל הנחיה רגישה שהיא מנומקת או בכתב. אין לי ספק שתעמדו במבחן לטובת מדינת ישראל.